יהודים יקרים, להביא הצדיק הזה, להביא הצדיק הזה, הוא לא כל כך מרגיש טוב, הוא צריך טיפולים באמריקה, טיפולים מאוד, שואלים המון כסף. כל האנשים הצדיקים, יש לו שכינה מיוחדת עליו. כל מי שיכול לעזור ולסייע, שלהביא יהיה בריא, הוא יהיה גדול הדור בסוף, יש לו זכות ענקית. כמה שנותנים יותר, יהיה לכם זכות יותר גדולה. זה הולך רק בעזרת השם לדברים טובים, שיהיה בריא ושלם, בזכות זה תזכו לבריאות איתנה, אריכות ימים ושנים, פרנסה ושם וכבוד, נחת מהילדים, זיווגים הגונים, זה רק קודש בריאים ושלמים, בריאות הגוף והנפש, שלום בית בכל הבתים, שימלא השם כל משאלות לבכם לטובה. ועד השם לעזור לו שיוכל לעבור את הניתוח ואת הטיפולים בקלות, משפחה ברוכת ילדים, לעזור לו שיהיה בריא. גם אמא לא כל כך מרגישה טוב, שיהיה בריא וכל הטיפולים בקלות. הוא יהיה גדול הדור של דור הבא. אמן, גדול הדור אמן. של דור הבא. צדיק. אמן.